ברוכים הבאים להרצאה החמישית והאחרונה בשבוע ההרצאות הרביעי של מוקה ג'נוסייד של האוניברסיטה הפתוחה. היום אנחנו נסיים את הדיון ברצח הצוענים בידי הנאצים בתקופת מלחמת העולם השנייה. נדון בקצרה בחיסולם של מאות אלפי צוענים במזרח אירופה ונדון במעט יותר אריכות בהחלטה שנופלת בצמרת הנאצית על חיסולם של כמחציתם של הסינטי, הצוענים הגרמניים, בשנת 1943. בשנת 1939 פורצת מלחמת העולם השנייה, כידוע לנו, וגם שוחחנו על כך בקצרה בהרצאות הקודמות בשבוע הנוכחי. באותה שנה, זמן קצר לפני פרוץ המלחמה, גרמניה וברית המועצות שהייתה בראשותו של סטלין חותמות על הסכם חשאי, הסכם ריבנטרופ-מולוטוב, שבמסגרתו הן מתחייבות לאי-לוחמה הדדית ומחלקות ביניהן את פולין. ההסכם הזה, כידוע לכם מן הסתם, מופר באופן חד צדדי בידי היטלר בשנת 1941, כאשר באופן חשאי הוא מאורגן בצורה מופתית, הוא פותח במבצע צבאי אדיר בהיקפו, מבצע שמכונה מבצע ברברוסה, מפתיע לחלוטין את האימפריה הסובייטית ואת הצבא האדום, ומשתלט תוך די כך בתוך זמן קצר על חלקים מאוד נרחבים של מזרח אירופה. במהלך אותה תקופה, מ-41 ואילך, נופלים בידי הנאצים כמויות של מיליונים של יהודים. ואז גם נולד לו בסופו של דבר הצורך במה שמכונה הפתרון הסופי, תוכנית ההשמדה, שבמסגרתה מוצאים שישה מיליון יהודים את מותם במהלך מלחמת העולם השנייה. אבל עם זאת, היהודים הם לא הקורבן היחיד של ההשתלשלות ההיסטורית שנובעת מתאוצותיו של מבצע ברברוסה. גם הצוענים שברובם התגוררו במזרח אירופה, בטריטוריות שעליהם משתלט הוורמאכט, הצבא הנאצי ב-1941, סובלים מנחת זרועם של הנאצים בהקשרים דומים. השר שממונה על הגזרה המזרחית, על אותם שטחים אדירים שנכבשו במסגרת מבצע ברברוסה, היה נאצי ששמו אלפרד רוזנברג. רוזנברג היה מראשוני המפלגה הנאצית ואחד התומכים המרכזיים בהיטלר עוד בימים הראשונים של הנאומים במרתפי הבירה במינשן, במינכן, עוד בתקופת הניסיון הכושל של הפוטש, של 1924 והוא רואה עצמו, אותו רוזנברג, כדיאולוג גזע מהמעלה הראשונה, למרות שבינינו אינטלקטואל גדול הוא לא היה. רוזנברג שונא יהודים, הוא מתעב יהודים, זה ברור וזה גם לא חריג במיוחד בצמרת הנאצית. אבל רוזנברג שונא ומתעב צוענים באשר הם. והדבר הזה אינו כלל וכלל ברור לחלוטין בצמרת הנאצית, כי כיוון שכפי שכבר סיפרתי לכם, היטלר לא תאב צוענים ולא התעניין בהם יותר מדי. וכמו שאספר לכם מיד, מי שהיה האדם השני בעוצמתו בצמרת הנאצית. הרייכספיורר אס אס, המפקד העליון של האס אס, הלו הוא היינריך הימלר, הנודע לשמצה, דווקא חיבב צוענים למדי. עוד מעט נרחיב את הדיבור על כך. כך או כך, אותו אלפרד רוזנברג, שמתמנה להיות הממונה, השר הממונה בממשלה הנאצית על שטחי הכיבוש במזרח, מבצע את זממו לא רק ביהודים, אלא גם בצוענים, ועל פי הוראתו הישירה, נרצחים ונטבחים מאות אלפי צוענים. שנמצאים תחת השלטון, שלטון הכיבוש הנאצי במזרח אירופה. חלקם נרצחים בידי חיילי האיינזאץ גרופן, אותן קבוצות שהסתובבו בחזית המערכה וחיסלו יהודים, קומיסרים קומוניסט, קומוניסטים וגם צוענים, חלקם נשלחים למחנות השמדה. ובסך הכל, האומדן הכולל של הצוענים של מזרח אירופה שנרצחים באופן מכוון, מסודר ושיטתי, בידי הנאצים במהלך מלחמת העולם השנייה עומד על כ-300 אלף איש. זה העומדן המקובל במחקר, למרות שארגונים צועניים שונים עשויים לדבר על מספרים גבוהים בהרבה, פחות או יותר זה המספר שעליו אנחנו מסכימים במחקר של התקופה הזו. כשאנחנו מפרידים בין הצוענים האלה של מזרח אירופה, שאותם הנאצים מכנים בשם הגנרי הכולל רומא, ולפיכך מניחים מראש שהם בני תערובת, שהם מישלינגה, שהם בני מוות ושהם לא ראויים למעשה לשום יחס שיאפשר להם להמשיך ולהתקיים, צריך להבדיל בינם לבין הסינטי, הצוענים הגרמנים, כזכור לכם, בצמרת הגרמנית יש הרבה מאוד אנשים שסבורים שהסינטי, לפחות בחלקם, הם הודו-אירופיים, כלומר אריים לכל דבר ועניין, וקיימת מחלוקת מאוד רצינית בנוגע למה אמור לעלות בגורלם. עצם העובדה שכפי שכבר סיפרתי לכם בהרצאה שעברה, כל הגברים הסינתי בגיל הגיוס מגויסים לוורמאך, הדבר הזה אומר דרשני. ואנחנו יכולים לקבוע באופן חד משמעי שעד 1943 אין שום ניסיון להשמיד את הסינתי. בעוד שכבר מ-1941 אנחנו רואים חיסול שיטתי של הצוענים של מזרח אירופה. ב-1943 התמונה מתהפכת באופן טוטאלי, ניתנת הוראה לשחרר את כל הסינתי משירות בצבא הגרמני, כולם נשלחים לאושוויץ ולהם מצורפים בני משפחותיהם שנשארו מאחור בגרמניה. השאלה המרכזית היא, מדוע קורה כדבר הזה? מה בדיוק משתנה? מה גורם לכך שהסינתי, שעד 43' היו מוגנים בסך הכל, מפני פתרון סופי כזה או אחר, פתאום מוצאים את עצמם באותה קלחת, לפחות חלק גדול מהם, כמו הקלחת שבה נמצאים היהודים? וגם קבוצות אחרות של, של בני ובנות גזעים שונים שהנאצים גוזרים עליהם השמדה. ההסבר לעניין הזה הוא הסבר לא אלגנטי כלל וכלל, והאמת היא שהוא גם לא מאוד מסודר. בשורה התחתונה, מה שאני אדגיש כאן הוא העובדה המצערת שההחלטה על השמדת הסינטי היא החלטה שאין מאחוריה תהליך חשיבה מעמיק. אין מאחוריה תכנון של איזושהי דרך פעולה שמראש אנחנו יכולים לראות כיצד היא קורמת עור וגידים. בסופו של דבר, עד כמה שעצוב אולי לומר זאת כך, ההשמדה של הסינתי היא משהו שנעשה כמעט על הדרך. במילים אחרות, אלמלא יל... ההקמה של אושוויץ ושל טרבלינקה ושל מחנות השמדה אחרים שנועדו בראש ובראשונה עבור יהודים, סביר מאוד להניח שהשמדת הצוענים לא הייתה עולה על הפרק. אני מתכוון כמובן להשמדת הסינתי, הצוענים הגרמנים. מי שנחשב לפטרון הגדול של הסינתי בגרמניה היה אותו אדם שהזכרתי את שמו קודם, אותו איש מתועב ששמו היינריש הימלר, המפקד העליון של ארגון האס אס הנודע לשמצה, שהופך דווקא מ-1941 ואילך לאדם אולי החזק ביותר בגרמניה אחרי אדולף היטלר. הארגון שבראשו עומד, האס אס, הוא ארגון שנמצא במידה מסוימת אפילו מעל הצבא הגרמני. וחולש על עמדות כוח בלתי רגילות. היינריש הימלר, וזה אולי דבר שחלק מהאנשים לא מודעים אליו, לא היה בור כמו הפירר שלו, אדולף היטלר. היטלר היה אוטודידקט במידה מסוימת, והוא גם למד אומנות, כפי שאנחנו יודעים. לרוע המזל, המורים שלו באקדמיה לאומנות בווינה חשבו שהוא לא מספיק טוב, ולכן הוא פנה לקריירה שונה מזו שהוא ייעד לעצמו בהיותו צעיר, וחבל מאוד שכך. אבל השכלה מסודרת, פורמלית, הוא לא רכש. הנרי שינלר היה אדם משכיל בהרבה מהיטלר, והוא גם היה רומנטיקן ומיסטיקן של ממש. רק כדי להדגים את העניין הזה, הוא היה הרוח המרכזית שפעלה מאחורי הקמת ארגון מאוד מעניין והזוי למדי, ארגון שבגרמנית נקרא אהננרבה, או בעברית הארגון לחקר מורשת האבות, ארגון שמוקם עוד בשנות ה-30 בגרמניה הנאצית, לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. ומטרתו לאתר ולזהות ולחפור בחפירות ארכיאולוגיות כל מיני ממצאים עתיקים אריים ממקומות שונים בעולם. סיפור שבאמת סופר גם בספרים ובמחקרים, אבל הוא סיפור עדיין מרתק מאין כמותו ומעיד על האופי החמקמק הרומנטי והמיסטיקני של אותו רוצח המוני מתועב בשם הימלר. הימלר מודע למיתוס הארי גם בהקשר לסיפור הצועני. והוא מודע ומעריך את העובדה שהצוענים הם למעשה קבוצה שמשתייכת לגזע הארי. באחד משלבי המלחמה, אחרי מבצע ברברוסה של 41', שעולה הרבה יותר יפה מהמצופה, הימלר מעלה אפילו איזשהו רעיון לנקות טריטוריה במזרח אירופה, מתושביה, ולהפוך אותה למעין ספארי, לסינטי שיוכלו לנדוד שם כנוודים ולקיים את החיים המסורתיים שלהם כהלכה. הימר מסתכל על הסינתי כמעין דוגמה מהלכת לסגנון חיים של אבותינו הארים המשותפים, ורואה אותם באופן רומנטי בחיבה רבה. זה דבר קצת מוזר, אני יודע, אבל פחות או יותר זה התיאור הטוב ביותר שאני יכול לתת לסיטואציה המאוד מוזרה הזו. ככל שמתקדמת המלחמה וככל שחולפים החודשים, ההצלחה הגדולה של מבצע ברברוסה הופכת להיות... תחושה שונה לחלוטין. ב-1943 כבר די ברור שהנאצים לא הצליחו להכריע את הצבא האדום. הצבא האדום שספג אבדות שבאמת קשה בכלל להכיל אותן ואיבד מיליונים של חיילים, מצליח להתעשת בסופו של דבר, וב-1943 זה מוסכם על מירב החוקרים של התקופה הזו. בצמרת הנאצית מבינים שהמלחמה כבר נגמרה. השאלה היא כיצד היא תיגמר, עם גרמניה גדולה, עם גרמניה קטנה, מה יהיה המחיר שהנאצים יצטרכו לשלם על התבוסה העתידית שלהם אה, במפגש עם הצבא האדום הסובייטי. וזו הסיבה המרכזית לכך שהימלר מאבד עניין בנושא הצואני, כי פשוט כבר אין לו זמן להתעסק עם גורלם של 40 אלף סינטי, ביחס לעשרות המיליונים של אנשים שחייהם מוטלים על הכף ב-1943. רוזנברג עשה האחראי על הגזרה המזרחית שכאמור חדור באובססיה אנטי צואנית מצליח בסופו של דבר להפעיל לחצים ביחד עם אנשים נוספים שנמצאים בדעתו ואז מתקבלת ההחלטה לבוא חשבון ולפתור גם את הבעיה הצוענית של הסינטי בגרמניה וכאמור זה מה שמביא לשחרורם של הלוחמים הסינתי מהצבא, העברתם לאושוויץ ואיחודם עם בני משפחותיהם. יש לציין עד כמה שזה באמת חסר משמעות בסופו של דבר שבאושוויץ הצוענים, הסינטי, נהנים מתנאים משופרים, אם בכלל ניתן לקרוא לדבר הזה כך, ביחס לאסירים היהודים או הסלאבים במחנה. יש להם מחנה נפרד, מאפשרים להם איחוד משפחות. תחשבו על כך בתור משהו שהוא בכל זאת שונה קצת מאשר היחס הבהמי והנוראי והחייתי שהנאצים מגלים כלפי יהודים, שאותם הם מפרידים, כן, גברים מנשים והורים מילדיהם, כאילו שהם היו ראשי בקר שנשלחים לטבח. הצוענים כן מותר להם להתגורר ביחד, לקיים יחסים וכדומה. הם מקבלים גם תזונה מעט יותר משופרת ויחס מעט יותר מוצלח מהסוהרים. יש סיפורים באמת מוזרים על סוהרים שלא יודעים מה לעשות. עם חיילים צוענים שמגיעים מהחזית, מאותרים בעיטורי כבוד מהקרבות שבהם השתתפו, והסוהרים באושוויץ פשוט לא ברור להם כיצד עליהם לנהוג באותם חיילים מאותרים לשעבר. בשורה התחתונה, בסופו של דבר, נופלת ההחלטה על ניקויו של המחנה הצועני באושוויץ, אם תרשו לי להשתמש באותה לשון מכובסת שבה השתמשו הנאצים, ועל חיסולו של המחנה הזה. קיימות עדויות של אסירים יהודים באושוויץ שראו במו עיניהם את אותו יום שבו מצעידים את כל הצוענים לעבר המשרפות, ועל אופן שבו כל הצוענים האלה מחוסלים. בסופו של דבר אנחנו מעריכים את מספר הצוענים הגרמנים, מספר הסינטי, שחוסטו באושוויץ בכ-15 אלף בני אדם. חלק מהם לא נגעו בהם לרעה כי הם נתפסו כטהורי דם. חלק מהם סורסו ועוקרו עוד בשנות ה-30 ולכן גם גורלם שפר עליהם, אם אפשר לקרוא את זה כך, והם לא נשלחו לחיסול פיזי של ממש. בסוף מלחמת העולם השנייה, כאשר גרמניה הנאצית מאובסת, כידוע לכולנו, ארצות הברית וברית המועצות הן שתי המעצמות העולות מתוך אודי מלחמת העולם השנייה, והן גם מחליטות על הענישה של גרמניה ופיצולה לשתי מדינות, לגרמניה המערבית ולגרמניה המזרחית. גרמניה המערבית לוקחת אחריות מיידית, פחות או יותר, על פשעי הנאצים, זה אומנם לוקח מספר שנים, בדרך גם... מתקיימים משפטי נירנברג, אבל בסופו של עניין, כמו שאנחנו יודעים היטב, גרמניה המערבית מקהה על חטאי הנאצים, סוגרת את הדילים שלה גם עם היהודים, בהסכמי השילומים, גם עם מדינת ישראל וגם עם אנשים פרטיים, ומצליחה תוך די כך לקנות לעצמה די מהר, מחדש, מקום, בקרב משפחת העמים הנאורים, כפי שמקובל אה, לכנות את המשפחה הזו. לגרמנים לוקח עם זאת 40 שנה. כדי להכיר בפשעים שגרמניה הנאצית ביצעה כלפי הצוענים. רק בשנת 1985, נשיא גרמניה דאז מודיע ברבים על כך שגרמניה ביצעה פשעים כנגד האנושות, פשעי מלחמה כנגד הצוענים, מביע התנצלות על כך, ומאותו רגע ואילך כל צועני, כל סינטי או רומא, שיכול להוכיח שהוא ניצול מאושוויץ או ממחנה אחר, או שהוא קר או סורס, או שהוא עסק ב... בעבודות כפייה וכדומה, בדיוק כמו ניצול שואה יהודי או כמו ניצולים אחרים סלאביים, אלא קבוצות המרכזיות שהנאצים התעמרו בהן, בלשון המעטה. כל צואני כזה מקבל פיצויים ומוכר כקורבן פשעי הנאצים. לפני uh, uh, זמן מה, במהלך 2013, נחנכה בברלין, בעיר הבירה של גרמניה המאוחדת, אנדרטה מאוד מעניינת שאחראי לעיצובה ולהקמתה הפסל הישראלי המעולה דני קרוון, אתם מן הסתם מכירים את פעילותו, האנדרטה הזו נמצאת במיקום מאוד מרכזי אל מול בניין הרייכסטאג, בתוך פארק מאוד חביב שנמצא אל מול בניין הפרלמנט הגרמני, אמנם אין לה את אותם ממדים שיש לידי ליד, זיכרון שונים שהנאצים הקימו אה, בהקשר לשואת היהודים, אבל בכל זאת יש כאן עוד סמל להכה על חטא ולקבלה של האשמה על פשעי הנאצים כלפי הצוענים, למרות שהדברים האלה לוקח להם הרבה מאוד זמן להתרחש. יש פער מאוד גדול בין המומנטום הכללי של הנכונות הגרמנית להכיר בפשעי הנאצים כלפי יהודים לבין הנכונות הגרמנית להכיר בפשעי הנאצים כלפי צוענים. מדובר בסדרי גודל שונים לחלוטין. מכל זווית אפשרית שהיא, אבל בסופו של דבר כן בוצע כאן אקט ההכרה ואקט לקיחת האחריות, ואת זה אי אפשר לבטל, בוודאי שאי אפשר לזלזל בעניין הזה. עם זאת, עד היום בגרמניה בסקרים שנערכים תדירות באוכלוסייה הגרמנית, שבהם שואלים גרמנים וגרמניות מה דעתם לגבי כל מיני קבוצות אתניות. כל מיני דתות שונות, עם מי היית רוצה לעבוד, עם מי היית רוצה שהבן או הבת שלך יתחתנו, מי לדעתכם משתייך לקבוצה מפחידה, מי משתייך לקבוצה ראויה לחיקוי וכדומה, אלה סקרים מוכרים שנערכים ברחבי העולם. עדיין הצוענים זוכים בסקרים כאלה לציונים מאוד נמוכים של אנשים שמשתייכים לקבוצה קרימינלית, לקבוצה מפחידה, לקבוצה ירודה מבחינה תרבותית. ואף אחד לא רוצה בסופו של דבר יותר מדי בנוכחותם. בגרמניה של ימינו קיימת פדרציה של ארגוני הסינטי והארומה. יש להם אתר אינטרנט מאוד מעניין שאתם יכולים לגלוש אליו ולקרוא בו מידע רב. עם זאת, לצוענים, לא בגרמניה ולא במקומות אחרים, אין תקציבים ואין להם לוביסטים במערכות השלטון במדינות אירופה השונות, ונדמה שעד היום הצוענים נתפסים ברחבי אירופה כקבוצת מיעוט ידועה לשמצה, כקבוצה שהשלטונות בכל מקום, לא משנה אם בצרפת או בהונגריה, יכולה, השלטון יכול להתעמר בה, השלטון יכול לגרש צוענים, השלטון יכול לעשות בצוענים כאוות נפשו, ורוב האוכלוסייה עדיין במרבית אירופה מתבונן בצוענים כקבוצה בזויה, כקבוצה ירודה, כקבוצה שמקומה לא איתנו ועדיף שילכו למקום אחר. אנחנו מסיימים כאן את הדיון שלנו ברצח הצוענים בידי הנאצים בזמן מלחמת העולם השנייה. אני מקווה שהסדרה הזו, של חמש ההרצאות, הייתה מעניינת ושאכן הביאה לידיעתכם מידע שאולי לא היה קיים קודם. ובשבוע הבא אנחנו ניפגש כאן לשבוע ההרצאות האחרון במוקה ג'נוסייד שלנו. נדון בשבוע הזה. במקרים של השמדת אוכלוסיות בקנה מידה כמעט בלתי נתפס, גם בצפון אמריקה וגם בדרום אמריקה, האוכלוסיות האינדיאניות, הילידות המקוריות שהתגוררו שם לפני הגעת הלבנים. זה סיפור מרתק מאין כמותו ונוגע ללב גם מאין כמותו, ואני מאוד מקווה שהוא יעניין אתכם לא פחות מאשר הנושאים שעסקנו בהם בארבעה השבועות הראשונים של הקורס שלנו. בינתיים תודה ולתראות.